פרק י"ב. ואלה הכהנים והלוויים אשר עלו עם זרובבל בן שאלתיאל וישוע, סריה, ירמיה, עזרא, אמריה, מלוך, חתוש, שכניה, רחום, מרמות, עידו, גנטוי, אביה, מימין, מעדיה, בלגה, שמעיה ויויריב, ידעיה, סלו, עמוק, חלקיה, ידעיה. אלה ראשי הכהנים ואחיהם בימי ישוע. והלוויים, ישוע בן נוי, קדמיאל, שרביה, יהודה, מתניה, על הוידות, הוא ואחיו. ובקבוקיה ועוני, אחיהם לנגדם למשמרות. וישוע הוליד את יויקים, ויויקים הוליד את אלישיב, ואלישיב את יוידע, ויוידע הוליד את יונתן, ויונתן הוליד את ידוע. ובימי יויקים היו כהנים ראשי האבות, לסריה מריה, לירמיה חנניה, לעזרא משולם, לאמריה יהוחנן, למליכו יונתן, לשבניה יוסף, לחרים עדנה, למריות חלקי, לעידו זכריה, לגנטון משולם, לאביה זכרי, למנימין, למועדיה פלטי, לבלגה שמוע, לשמעיה יהונתן, וליויריב מתנאי, לידעיה עוזי, לסלי קלי, לעמוק עבר, לחלקיה חשביה, לידעיה נתנאל. הלוויים בימי אלישיב, יוידע ויוחנן וידוע, כתובים ראשי אבות, והכהנים על מלכות דריווש הפרסי, בני לוי ראשי האבות, כתובים על ספר דברי הימים, ועד ימי יוחנן בן אלישיב. וראשי הלוויים, חשביה, שרביה, וישוע בן קדמיאל, ואחיהם לנגדם, להלל להודות במצוות דוד, איש האלוהים, משמר לעומת משמר. מתניה ובקבוקיה, עובדיה, משולם, תלמון, עקוב, שומרים שוערים, משמר באסופי השערים. אלה בימי יויקים, בן ישוע, בן יוצדק, ובימי נחמיה הפחה ועזרא הכהן הסופר. ובחנוכת חומת ירושלים ביקשו את הלוויים מכל מקומותם להביאם לירושלים לעשות חנוכה ושמחה ובתודות ובשיר, מצלתיים, נבלים ובכינורות. ויאספו בני המשוררים ומן הכיכר סביבות ירושלים ומן חצרי נטופתי ומבית הגלגל ומשדות גבע ועזמוות, כי חצרים בנו להם המשוררים סביבות ירושלים. ויתהרו הכהנים והלוויים, ויתהרו את העם ואת השערים ואת החומה. ואעלה את שרי יהודה מעל לחומה, ואעמידה שתי תודות גדולות ותהלוכות לימין מעל לחומה לשער האשפות. וילך אחריהם הושעיה וחצי שרי יהודה, ועזריה, עזרא ומשולם, יהודה ובנימין, ושמעיה וירמיה. ומבני הכהנים בחצוצרות, זכריה בן יונתן, בן שמעיה, בן מתניה, בן מיכיה, בן זכור, בן אסף. ואחיו, שמעיה ועזראל, מיללי, גיללי, מעי, נתנאל ויהודה, חנני בכלי שיר דוד איש האלוהים, ועזרא הסופר לפניהם.
ועל שער העין ונגדם, עלו על מעלות עיר דוד במעלה לחומה, מעל לבית דוד ועד שער המים מזרח. והתודה השנית ההולכת למול, ואני אחריה, וחצי העם מעל להחומה, מעל למגדל התנורים ועד החומה הרחבה, ומעל לשער אפרים ועל שער הישנה ועל שער הדגים, ומגדל חננאל ומגדל המאה ועד שער הצון, ועמדו בשער המטרה. ותעמודנה שתי התודות בבית האלוהים, ואני וחצי הסגנים עמי. והכהנים אליקים, מעשיה, מנימין, מיכיה, אליוענאי, זכריה, חנניה בחצוצרות, ומעשיה ושמעיה ואלעזר ועוזי ויוחנן ומלכיה ועלם ועזר, וישמיעו המשוררים ויזרחיה הפקיד. ויזבחו ביום ההוא זבחים גדולים וישמחו, כי האלוהים שמחם שמחה גדולה, וגם הנשים והילדים שמחו, ותשמע שמחת ירושלים מרחוק. ויפקדו ביום ההוא אנשים על הנשכות לאוצרות לתרומות, לראשית ולמעשרות, לכנוס בהם לשדה הערים מנעות התורה לכהנים וללוויים, כי שמחת יהודה על הכהנים ועל הלוויים העומדים. וישמרו משמרת אלוהיהם ומשמרת הטהרה, והמשוררים והשוערים כמצוות דוד שלמה בנו, כי בימי דוד ואסף מקדם ראשי המשוררים, ושיר תהילה והודות לאלוהים. וכל ישראל בימי זרובבל ובימי נחמיה נותנים מניות המשוררים והשוערים דבר יום ביומו, ומקדישים ללוויים, והלוויים מקדישים לבני אהרון.